טוב, ככה, ביג אפ לכל הפאקינג, אני לא מעשן, תעביר אחורה. מכירים את קלפטו? מכירים את דנן? מכירים את טדרוס, טדי? בום, בום, בום. ואת עידן אתם בטח מכירים. לא, אני מכירים. מי אני בכלל, אחי? מי אני? סתם, אני הולך. רוצח, אמסיס משנתם, גם את משנתם, מתנקש בנשמתם, תביא לי את הקש, נוריד אותם, יש לי גופה בתם איתם, ושק של בום שקלקה, היו צדיק, היפיקה, ייי מדפקה. שובר את הכללים, תזכור מאיפה באת, מלנים ממי למטה, עם הרטטטטטטה. אני לא לבדה, לא תשול אל תתבלבל, בזוק על הכתף חוון קיל הג'יפ של הצלת. מטרות זדות ב-GPS שלי, קלאסי, מרים מילוך דורסת רב סגול סדייל וחסי, מהלך בפר דברים מנקה שישס וכמה חבר'ה, יורד בהם עם M16, גם עם M16. 440 טועים ברטה, הכל פועל לפי הפלן, נוקף פה אחרי קרח, הוא מתיישב בפאב עם מקסום ועם בלה, תזמנתי את הפצצה ל-447. צ'קי אאוט, בטוח בחניון, מכיר אותי היטב, נופלת האסימון, הוא מבקש לסיים את השיר האחרון, צ'קי אאוט, שסף את הגרון. אמסיס פה מתים עליי, אמסיס פה מתים עליי, מתים גם היטב. אני אסרס אותך ואהפוך אותך לאנטיפוס, אין בי טיפה נימוס, תקרא לי פאקינג פסיכופטיפוס, אם בא טיפוס לנסות אותי שיביא אקדח, וזה מה שיקרה אם הוא יחליט להביא את האח. אני אפתח את אח שלו, אלעס אותו כמו מרשמלו, אשרוף את הבן זונה ואז אשתין על האפר שלו. יש לי קולות בראש, אני מבועז דופק שוק, כמו קניבל, חוטף שוק ואז חוטף שוק, אז שתוק. לפני שאני מחליט לאכול סיבוב, לחטוף את אמא שלך ולהשאיר ממנה חצי גוף. אגרוף, זה כבר לא בשבילי, תביני הזין, אני אעקור לך את האף מהפרצוף עם השיניים. נועץ עיניים רק שתבוא ותתנפל עליי, לא מחכה מקל עליי, אם יש מקל עליי, סתכל עליי, קבל מנטליות של כלא ג'למה, אני מתבטא בוטה, בוא תנסה אותי הסלמה. לא תבין, מוסיף להם. אוקיי. אוקיי. יואו, אתה לא תבין, מוסיף לרפ הזה עוד כמה תבלינים, לראות כמטל טרק זה כמו שפה שפגץ לא מבינים, אתה מלניב במגזר, יושב שייף את הסכינים, צלם סייפרים הבלנד, עובר מיד של נזירים, אז אל תבדוק אותי מן, מכניס לך בולבול לפה, בלוד גדלנו חצופים, גבר למטה מצפה, הם יוקים לי על התרבות שאני מנסה להציל, זה בית משפט והעורך דין שלך עובד בשבילי, אז אין אובג'קשן כאן, קח את הקרו וכל הסוואג, אתה מבזבז לי את הזמן, חיים בסרט ואין דרך שתבין את הכלל, החרוזים בגוף בדיוק מהאוכלוסייה ביפן, זו הלוויה ואין קברן, פוסט עט ביד, אתה חופר את הבור בעצמך, ביד השטגן מחכה שתעשה פה מידע, זרם של כפות לפרצוף, אתה לא תקבל פה נשיקה, ואין שופרים למקום שני או למי שניסה. יו, תן לי שנייה לחשוב על הכל, נראה לי שאני מגזים, 4 דברים, רוצח את השיט והם פשוט לא עונים, לא למדתי לשתוק, אמרו לי תמיד תוציא את מה שמפנים, מאז ומפסיק, תן לי תביט מסכנים כל הדפים, אל תייג אותי לבולשיט שהולך לך בליין, רק טיפשים הולכים עם גחלים בתוך הנעליים, למדתי מספיק דברים ב-20 שנות חיי שזולודה לטרק, אין פייק שיפר את הבית. אפשר מאחורי המצלמה, אפשר? אוריג'ינל MC לא מדבר פקה פקה, אוריג'ינל סנסי מול הצ'קלקה, מינימל פנסי פלואו טיקי טקה, אוכל גם את מסיקר, הוא לא שקה זו לא שקה, רסטה מהספיקר, פיה מהקליפר, בראדרס וגם סיסטר, תרימו את היד, קבצו אגרוף ותנו לי חופש, קבצו אגרוף ותנו לי כוח. אני יוצא לרחוב עם בקבוק בירה סמוזניות, הביט הזה מוזל לי דשקה מהקריות, עושה סיבוב בבב, נשאר נקי מדאגות, לא צריך להתרגש מצ'קלקות ודרגות, הרחוב נראה גלריה, מצייר הודו, שם פס, עירייה ומריה, מריואנה חניה תדליק את הפויה, כתורתם, תתראה